והשימוש באתר, איך למצוא את ההרצאה האחרונה. אז קודם כל, בעיקרון, לא צריך למצוא את ההרצאה האחרונה. צריך למצוא את כל ההרצאות. כל מה שלא ראית אתה צריך לראות, ואם ראית צריך לראות עוד פעם. עד מתי אתה מקבל פתור מלראות? רק ביום שכשאתה יודע מה המשפט הבא. אם אתה הגעת למצב שכששואלים שאלה, אתה יודע מה התשובה, אני מתחיל להגיד משפט, אתה יודע מה ההמשך שלו, סגור את ההרצאה, עבור לבא. סיימת את הכל, לא צריך יותר את זה. כל זמן שאתה לא ברמה הזאת, תמשיך, תחזור עד שיתפס לך בראש, עד שהמוח שלך יעבוד באותו צורה. זה כעיקרון. ובכל זאת, אין בכל זאת. סתם, עכשיו תגיד את זה. עכשיו, בכל זאת. אם אתה אומר, טוב, אני רוצה לחדד את הראש, אבל אני רוצה לזה דווקא את האחרון. אז זה מאוד פשוט. קודם כל, יש שתי אפשרויות בעיקרון. קודם כל, יש למעלה כפתור שנקרא מה חדש. כשלוחצים למעלה באתר על המילה מה חדש, יש את הרשימה של כל התכנים האחרונים שנוספו לאתר. עכשיו, כל פעם שאני מוסיף משהו לאתר, לא משנה באיזה הקשר, נגיד שעכשיו עשיתי בבית, עשיתי 5 דקות וידאו חדש והעליתי, זה נכנס תמיד למה חדש בעליון. אז מה שצריך לעשות זה להיכנס למה חדש, לעבור על הרשימה, ועכשיו, ואז פשוט לחפש, לראות מה המפגש האחרון. פשוט תעבור, אתה יכול לראות לפי אורך. אם אתה נגיד רואה 2 דקות, אז זה לא מפגש אחרון, אתה מנצלך טיפה אחורה. למרות שלפעמים, נגיד עכשיו במה חדש, אז יש שם הרצאה של 3 דקות, שהיא במקרה המפגש האחרון. אז פשוט תלחץ, למרות שבטח לזה לא כל כך משנה, כי בכל מקרה עוד לא ראית את זה, את התכנים. עכשיו, אז דבר ראשון, דרך המה חדש, אתה יכול לראות את התכנים. עכשיו, דבר נוסף, יש, באתר אתה לוחץ על הרצאות לצפייה. יש לפי תאריך. ואז אתה לוחץ מיון לפי תאריך, ואז אתה יורד בדף למטה, גם יש לך את הזמנים את הכל, ואז אם זה לא בדף, אתה פשוט עובר בדף מספר 2. יש שאלות על השימוש באתר, למישהו משהו? עכשיו, אם אתה לא מבין משהו באתר, מה אתה צריך לעשות? לשמוע את ההרצאות פעם.